שלום חברים, היום אנחנו בעוד סרטון של קלאש רויאל. כפי שאתם רואים, עליתי לארינה 4. הרבה פיקים, כפי שאני רואה. יאללה, נתחיל. בוא נראה. אוקיידה אולי? או מיני פקה אולי? כפי שאתם רואים, מצאתי שיש פה טקסטורות. וגיליתי שהשילובים של הטקסטורות ממש טובים ביחד. ממש טובים. ותאמינו לי, ניסיתי את זה מלא פעמים. כמו מיניון. מיניון לא עושים גם. לא הצלחתי להישלף את המיניונות. אם היה בוא נעשה וויץ' ובייבי דרנגון שיעצרו לו את ההתקפה. שיתחילו לנו התקפה. אוקיי. ברל. בברל. זה. שיט. בייבי דרגון. אוקיי, ראיתי. וגם בא. פרינט. רייג'. אוגי ריידן. וגם ברל. ועוד פרינץ. ורייג'. יאללה רייג' עקיף. האמת רייג' לא ממש עקיף. רייג' פשוט עושה את החיילים במהירות. אני צריך הגנה. ברל בהגנה. שיט רוקט. הוא כמעט הוריד אותי. מיניונורד. רייג' יופי. בייבי דרגן. שיט, זה היה קרוב ממש. מיני פקה. ברל. שיט. יש! ניצחנו! עולה. כמה סילבר. עדיף אפילו פרי. אני מתלבט אם לשפר או לחסוך. אפילו אין לי מספיק לשפר משהו. טוב, יש לי, אבל לא דברים שווים. נגיד רייג' או גובלין או ספיר גובלין או מיניון, שטוב מאוד עם מיניונות. הנה, תסתכלו, אותו דבר גם פה. פרינץ וגובלינס. הנה, אותו דבר גם נגיד בוא נראה
פה יש עץ. בואו נחפש עץ. כאן אין עץ. אין פה עץ? טוב, לא משנה, יאללה. נמשיך. לה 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 לה. אוי, שיט. אוקיי, אין לי סקלטון ארמי, שזה עומד להיות ממש לא טוב. אני מקווה שהמיניונות יוכלו לעצור את ההתקפה הזאת. זו התקפה חזקה. יאללה, נוסיף רייג'. יש סיכוי לנצח. נוסיף ברל. וכמעט ניצחנו. יש! יאללה, בוא נראה אם קיבלנו לקראוץ'. 281. שתי ג'יימס. 6 ארצ'וורט. 4 אוק ריידר. 29 מיליון. פריז! נשפר. בוא נראה. 50 שקל זה. נשפר. עכשיו יש לי עוד. יאללה, לשפר, היי. 35% יותר באוסט. רדיס, עוד 5 רדיס. לא שווה לי? או שלא? יאללה. יש! רייג' לבל 2! טוב, נראה לי שזה הכל. לא, יאללה, בוא נעשה עוד באטל. וזה יהיה הסוף שלנו. אם נגיע ל-50 לייקים, נעשה עוד סרטונים. תנו לייק וסאב. אוקיי, בואו נוותר על המלכה. בואו נראה אם מיניונות לבל חזק. מיניונות לבל 5. זה קורה. מעורבים בייבי. לבל 2. זה חזק. חזק ממש. חזק. למרות שסקלטון ג'יינט מאוד את זה. ג'יינט סקלטון. טוב, בוא נילחם, אני ככה נלחם גם חסי. אבל בוא נילחם. מיני פיקה. וייקינג טאוור. בייבי לבל 2. מי גאד. טוב, זה הכל היום חברים. תנו לייק וסאב. נתראה בסרטון הבא.